שלום יוטיוב, כאן דוד. היום אני הולך לשחק משחק כזה כמו מיינקראפט שאני לא מכיר. חבר שלי הראה לי אותו. הוא בא אליי עם חרב. תסתכלו איזה נשק הוא ואיזה נשק אני. אני עם נשק שאני צריך לחכות. סממק. פורצים לי לארמון. טוב, אז המשחק הזה כמו מיינקראפט, קופי כמו מיינקראפט. עכשיו נמרה בחושי של האמא שלו. מזדיין בתחת. יש! הרגתי אותו. הופ. הרגתי כבר 6 אנשים. הופה! הנה, אם אתם לא מאמינים לי, הנה, הרגתי 6. קוראים לי דוד 2004. מניאק! קוסטות! טוב, איזה... אני רגיל כבר לנשק הזה, למה הנשק הזה הכי טוב. טוב, אז... כוסים עם אמא שלכם זונה! באים לי עם בזוקות! טוב, עזבו, אני לבד בקבוצה הזאת. אני חייב להיות עם מישהו. הנה, אני אהיה עם האדומים. לפחות. מה? איפה כל הנקודות שהרגתי? שים עם אמא שלהם. נראה לי אני כבר לא הרווחתי. כל הכסף שהצלחתי להרוויח הלך. וואו! הנשק הזה הכי טוב. כוסעמק הירוקים יותר הרבה. מי בוגד בן זונה? מי? כוסים עם אבה. מה? חשבתי שנדבקתי לקיר. וואו! בטמן, יא חתיכת מזדיין. איפה הוא? איפה בטמן? איפה בטמן? מניאק. רציתי לזיין אותו. סליחה על המילים. בסדר ממש. סליחה.
נחשו מה אני הולך לבנות פה מדרגות. קוסם אבה. חיקוי של הלל פרודי. אח שלה קוסם אבה. הלל, רק שתדע שאתה הומוסקסואל מזדיין ואוכל בתחת. סתם אח שלי אתה. אוי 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 אוי, כל הזה הכי חזק. חמאס זונה זונה זונה, אולי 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 אוס, כל העולם מלוס, אתה אצלי בלב, מכבי חיפה בלב. אוי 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 אוי, כל העם מזדיין, חמאס הזונה מאיים, חמאס מאיים, חמאס אוהב לאיים על ישראל, שונאים את חמאס הזונה, שונאים את אמא שלה. אוי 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 אוי, חמאס זונה זונה זונה, חמאס היא סוג של זונות, אלה חבורה של כוסיות. חמאס חבורה של כוסי. מה שולחים להודעה? קוסם אבה. חכו חבר'ה, חכו מי ששולח לי הודעה, אני בא ונותן לו שתי כבוד. או שבוקסים, לא בטוח. טוב, אז יוטיוב נראה לי שצילמתי הרבה. אני לא יודע מה לעשות, מה לשחק. קוסם השניים זונה, זה נראה כמו בולבול. נו, אוי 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 אוי. טוב, אז מתתי, אז ביי יוטיוב, אני אוהב אתכם. אז קיצר, אני רוצה להגיד לכם שתעשו לייק ואני אראה את הלייק. תראו תגובות, תכתבו תגובות, אם אתם רוצים תהיו מריצים, לא יודע, תחליטו מה שאתם רוצים, אבל אני לא יודע מה לעשות, אז ביי. וושה!